הרים הרומים. אהבה במרומים, שנינו דומים, מה ומתי, השקרים הרומים. אהבה במרומים. בעצם, אם אתה אח של דניס, ואני אחותו של דניס, אז אתה אחי! אחי! אוי, אחותי, הייתי במסעותיי במזרח. אני נלחמתי בכל כך הרבה קרבות, ויש לי רק עוד קרב אחד כדי לנצח באליפות. או, אחי, תשמור לי עליך. אתה כל מה שיש לי. אבל יש לך גם את אוריה. אני רואה שהוא עדיין פה. כן, אין מה לעשות אותו. זה באמת הקרב האחרון, ובאמת אני חייב לנצח, למענך. אחי, איך קוראים לך אחי? קוראים לי רייש. או לא, רייש, תיזהר, מאחוריך. אהבה במרומים.